זה שאול. לפני 3 שנים שדדנו יחד את הדואר. את שאול תפסו. אותי לא. אני חייב לקבל את המחילה שלך. אתה רוצה גם את הקרניות של העיניים שלי? חסך לילה. זה ניסן. שאלוהים יעזור לו. אתה יודע כמה מילים בערבית, נכון? אין זה אלא כלי, אין זה מוש אלי אקלטות כאילו זיתון. הייתי צריך לחשוב יצירתי. אתה רץ פה כמו נמיה, יעבור פה כוח סל, לחשוב שאתה מחבל, יראו לך בגב. תסתכל עליי, ישר רואים שאני יהודי. אתה נראה כמו פעיל מרכזי של החמאס. הבעיה שכשהוא חושב יצירתי, אנחנו רק מסתבכים. צריך עזרה רבנו. יאללה, לא, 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 לא! מחילה, מחילה, אל תעשה את זה! זה ימים נוראים עכשיו, זה תכף כיפור! צודק, אני מוותר. אני אשיג את הכסף, אני מבטיח לך. כבר היינו שם, לא? היא לא מאמינה לך יותר. לא מבינה איך אימא מאמינה לך. יכול להיות שאם היית משתף אותי, אז כל היופי הזה היה נחסך מאיתנו. איפקי, מה את עושה פה? עד לפה ברחת ממני? מה זה על היד שלך? זה ג'לי. בימים כאלה, סליחה, זה כמו הצלת נפש. סענק. יש לך מזל שאנחנו לפני יום כיפור. אני מעדיף לא להרוג בימים האלה. מצווה.